תודה רבה. לצורך מי שלא היה, נחזור קצת על הסיפור. התחלנו בשבוע שעבר ללמוד מעשה שנקרא מזבוב והכביש, ומה שהספקנו לראות את התחלה של הסיפור, מעשה במלך אחד שהיה לו הרבה מלחמות והוא הצליח בהם וכבש הרבה מדינות והיו לו גם הרבה שבויים, ויום אחד עשו, הוא היה עושה פעם בשנה, הוא היה עושה משתה, סעודה ושמחה לרגל ההצלחות שלו. ותוך כדי זה היה שם ספר, ובספר הזה היה, הביאו לו ספר, תוך כדי השמחה הביאו לו ספר, ובספר הזה היה כתוב כל המנהגים והנימוסים והתרבות של כל האומות. אז רבנו מסיין של ישמעאל, של עם ישראל, כל האומות היו שם, והמלך פתח את הספר, ואז הוא ראה שהוא לא פתח את הספר, הספר היה לידו, ואז הוא ראה מראה מאוד יוצא דופן. הוא ראה שעומד על דף אחד של הספר, הספר סגור, ועומד פה זבוב, ולמטה יש עכביש, והעכביש רוצה ללכת אל הזבוב לתפוס אותו. וכל פעם שהעכביש מתקרב, אז הדף של הזבוב מתרומם, והעכביש לא יכול לגשת אליו. אז העכביש היה עושה את עצמו כאילו הוא עזב אותו, חוזר בחזרה, והדף היה חוזר, ואז העכביש עוד פעם הולך, ועוד פעם הדף מתרומם. ככה כמה פעמים הוא רואה את זה, עד שפעם אחת העכביש כבר הצליח להיכנס, שהדף התרומם, אז הוא נכנס, כדי לתפוס, כאילו, לנסות להגיע איכשהו לדף, ואז הוא נכנס פנימה בין הדפים, והדף חזר למקומו, ומחץ את העכביש, ולא נשאר ממנו כלום. ככה רבנו מציין, ולא נשאר ממנו כלום מהעכביש הזה. וכל זה, שהוא ראה את זה, המלך ראה את המראה הזה, היה תמה מאוד על הדבר הזה, מה קרה פה, והבין, אז רבנו אומר ככה, והבין שאין זה דבר ריק, רק שמראים לו איזה דבר. הוא הבין שזה משמיים, יש פה איזו השגחה להראות לו משהו פה, והתחיל לחשוב על העניין הזה, ונתנמנם על הספר. הכוונה, הוא נרדם על הספר, וחלם חלום. תוך כדי שהוא נרדם על הספר, הוא חלם חלום, שהיה בידו אבן טוב. הכוונה אבן טובה, דומית, זה סוג של יהלום, והיה מסתכל בו, היה מסתכל באבן שיש לו ביד, והיה יוצא ממנו גוזמות אנשים. הכוונה גוזמות אנשים, המון אנשים יוצאים מתוך האבן הזאת. ככה הוא רואה בחלום. והשליך מידו מיד את האבן. הוא נבהל, כי הוא רק כל כך הרבה אנשים יוצאים מהאבן הזאת, אז הוא זרק את האבן. והדרך אצל מלאכים שהיו, שתולה על גביהם את דמות יוקנו. עכשיו, זה לא ברור האם זה היה על המלך עצמו, או שזה היה בצד, אבל היה הדמות של המלך. אנחנו לא מכירים את זה כל כך, אבל כשהיו מלאכים, בתקופת המלאכים, בכל מקום יש תמונת המלך. ככה זה המנהג. אתם ראיתם את זה פעם כזה דבר? עד היום, אצל כל האיראנים במרוקו. במרוקו. אז היינו במרוקו. מחבדים שם, אבל כל השם. כן, היינו במרוקו. תמונות. והכי חזק זה במרוקו. יש להם מלך, והם מאוד אוהבים את המלך שלהם. המלך במרוקו זה כמו צדיק האמת. אשתו יהודיה. מה? זה, כן, יש דעה כזאת. אני לא יודע אם זה ב-100%. זאת, אני אגיד לך. היא באה ממשפחה יהודיה, שתי דורות שהם התערבבו, אז השאלה היא עם אימא שלה. זה שזה קדושה פה. כן, כן, יש שם איזה התנסות. עכשיו, זה מעניין, היית במרוקו? היינו שם, בכל מקום במרוקו, אתה רואה, הגענו לשדה תעופה, אתה רואה תמונה של 10 על 15 מטר. של, כל מקום אתה רואה את התמונה של המלך. אז זה מה שרבנו מספר, תמונה של המלך, ועל גבי התמונה היה הכתר, כי ראו את המלך עם הכתר שלו, ואותם אנשים שיצאו מן הדומית, שיצאו מן היעלום, לוקחים את התמונה שלו וחתכו אותה, חתכו לו את הראש, ואחר כך לקחו את הכתר שלו, השליחו אותו לתוך רפש. זה. כל זה חלם לו. לאחר מכן ראה את האנשים האלה רצים אליו להרוג אותו, את המלך, את המלך שחולם את החלום. הם באים בחלום, הם באים להרוג אותו. והרים עצמו, ואז הרי הוא מתננם על הספר,
אז הוא הרים את הדף, איפה שהעכביש נמחה, הוא הרים את הדף הזה, ולא יכלו לעשות לו מאומה, והלכו ממנו. ואחר כך חזר הדף למקומו, ושוב פעם באים להרוג אותו, ושוב פעם מתרומם הדף, וככה חוזר חלילה. מה הוא רואה? בדיוק כמו שהמעשה עם העכביש והזבוב. עכשיו הוא רואה את עצמו בתוך זה, שבאים להרוג אותו. וכך היה כמה פעמים, והיה משתוקק מאוד לראות איזה דף שמגן עליו מאיזה אומה זאתי, ולא היה יכול, והיה מתיירה להסתכל, והיה מפחד להסתכל על הדף של, של איזה אומה זאת, והתחיל לצעוק בחלום, חבל, חבל. וכל השרים שמעו את זה, אבל זה לא מדרך הכבוד להעיר מלך. אז ניסו להעיר אותו על ידי דפיקות לידו, לעשות לו רעש לידו, ולא התעורר. בתוך כך, בתוך החלום, בא אל המלך הר אחד, הר גבוה מאוד, ושאל אותו, מה אתה צועק כל כך שזה זמן שהרב שאני ישן ולא יקיס אותי כלום? שום דבר לא יעיר אותי, ועכשיו אתה הערת אותי. ההר אומר את זה למלך, על מה אתה צועק? אמר לו המלך, ולא אצעק, קמים עליי להרוג אותי, ורק הדף הזה מגן עליי. השיב לו ההר, אם זה הדף שמגן עליך, אין אתה צריך להתיירא משום דבר, כי גם עליי קמים הרבה שונאים, ההר מספר לו, רק זה הדף מגן עליי. ובו הראקה, והראה לו שסביב ההר עומדים אלפים ורבבות שונאים, ועושים סעודות ושמחים וכלי זמר ומזמרים ומרקדים, מרקדים, והשמחה של כל אלה שסביב ההר היא, שאיזה קט מהם חושב איך, שבא על איזה חוכמה איך לעלות על ההר. ולכבוש אותו. אבל, ומזה הם עושים שמחה, מזה שהם יכולים לעלות, כל זה הר מספר את זה למלך. הם חושבים שהם יוכלו לעלות עליי, לכבוש אותי. אז מזה הם עושים שמחה. אבל באמת, הם לא יכולים לעשות לי שום דבר. ככה הר מספר את זה לזה. והיה כתוב, והראה לו, שבראש ההר היה לוח עץ, והיה כתוב עליו, האומה שמגנה עליו. רק בגלל שההר היה כל כך גבוה, אז המלך לא יכל לראות מה כתוב שם. ואמר לו, ההר אמר לו, שכדי לעלות על ההר, יכול לעלות להר מי שיש לו שיניים. אבל היה, אומר לו, שהשם יתברך שם עשב על ההר הזה, שכל מי שרוצה לעלות על ההר, העשב גורם לו שהשיניים שלו יפלו, אז ממילא הוא לא יכול לעלות על ההר. והראה לו כמה אנשים ניסו לעלות על ההר, ואמר לו, וכמה, ולא הצליחו, ואף אחד לא הצליח, והראה לו ערמות ערמות של שיניים, שנפלו בדרך שהם ניסו לעלות על ההר. לאחר מכן, אחר כך, ראה המלך בחלום, שלקחו אותם האנשים, אותם האנשים שבאו להרוג אותו, באו לתמונה, סידרו את התמונה כמו שהיא הייתה בהתחלה, לקחו את הכתר מהרפש, רחצו אותו, ותלו אותם במקום, וזאת אומרת שהאנשים שבאו להרוג אותו וקראו את התמונה שלו, חזרו בהם. עכשיו הם בעצמם שמו את התמונה שלו, והכתר שלו שנפל על הרפש, הם הוציאו אותו מהרפש, רחצו את הכתר הזה ושמו לו את זה, את הכתר. ואז התעורר המלך, והסתכל תכף על הדף שהגן עליו, שעכשיו הוא נרדם על הדף הזה. אז הוא הסתכל תכף על איזה דף זה, וראה שכתוב בו שהוא הנימוס של ישראל. והתחיל להסתכל על הדף בדרך אמת, והבין האמת לאמיתו. וישב עצמו, שהוא עצמו בוודאי יהיה ישראל. רק מה עושים להחזיר למוטב את כולם, להביאם אל האמת? עד כאן החלק השני, על הנקודה הזאת עוד לא דיברנו שבוע שעבר. עכשיו נזכיר קצת, זה מתוך שקוראים את הסיפור הזה, רואים שאין סוף סודות יש בסיפור הזה. איך רבנו בחוכמה כל כך עצומה ומופלאה, הלביש כל כך הרבה סודות בתוך, בינתיים זה 2-3 דפים בסך הכל, מה שקראנו. כמה דברים רבנו יכניס פה. נתחיל קצת, נזכיר מה שדיברנו שבוע שעבר, ובעזרת השם נתקדם לנקודה שלנו היום. דבר ראשון, צריך לדעת כלל, הוא רואה פה מראות, הזבוב והכביש, אחר כך הער, האבן הטובה, יוצאים מזה אנשים, רוצים להרוג אותו, חוזרים בעם, אחר כך. כל התיאורים שרבנו מתאר, למעשה,
זה דרך שלמה בהנהגה שהקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם. הרמח"ל, לרמח"ל יש ספר שנקרא כלך קל"ח פתחי חוכמה. קל"ח זה 138 פתחי חוכמה. והוא כותב שם דבר מאוד יסודי, הוא אומר שהקדוש ברוך הוא היה מראה לנביאים מראות, והנביא היה מסתכל במראה, הוא היה רואה בחיזיון מראה, כמו שפה למעשה הוא מספר פה, והמראה זה היה, יכול להיות, זה היה הרבה פעמים דברים מאוד גשמיים. היו רואים חיות, היו רואים, ישעיהו הנביא אומר, אני רואה סיר נפוח, ויחזקאל הנביא ראה כל מיני, יחזקאל הנביא ראה כל מיני מראות. המראות שהנביאים רואים, זה לכאורה, זה דברים גשמיים. ישעיהו הנביא רואה סיר נפוח. יחזקאל הנביא ראה איזה מרכבה עם חיות סביבה, מצד ימין שור, מצד באמצע נשר, מצד ימין אריה, מצד שמאל שור. לכאורה, מה זה? זה מראות גשמים. זה אריה, שור. אבל מסביר הרמח"ל שהנביאים וגם אחר כך צדיקים ברוח הקודש היו רואים את המראות האלה, ואז הנשמה שלהם הייתה מבינה את הסודות ואת הפנימיות שיש בתוך המראות האלה. מכאן אנחנו לומדים שלמעשה כל דבר בעולמנו יש לו תמיד עוד יותר סוד ופנימיות, שאנחנו במבט שטחי לא רואים את זה, אבל כשזוכים פתאום משהו מתעורר במחשבה של האדם, זה בא מכוח הנשמה הפנימית של האדם, ואז האדם מבין בעצם סודות מאוד גדולים, אפילו בדברים מאוד פשוטים, מאוד גשמים של החיים שלנו. זה, הצדיקים היו רואים בכל דבר ודבר, היו מבינים בזה אין סוף סודות, כי המבנה של העולם הוא כזה, העולם זה מלשון העלמה, נעלם. עולם זה השורש של המילה עולם, זה נעלם. ויש פה המון המון דברים נעלמים. וכשאדם זוכה, וזו הייתה עבודה של כל הצדיקים, זה לזכך את עצמם, ואז היו רואים מראה והיו מבינים מזה הרבה הרבה דברים. דוגמה נוספת שהיה שרבנו היה גר בברסלב. ופעם אחת, ידוע, היה סיפור ידוע, זה היה בראש חודש אייר, חצי שנה לפני שרבנו נפטר, הייתה שריפה בברסלב, זה היה בליל שבת, והיו חייבים לעזוב את הבתים, זה בתי עץ, ושריפה זה, אי אפשר היה לעצור אותה. אז רבנו ועוד, ורבי נתן היה איתו, ועוד כמה מהתלמידים, החסידים, ברחו מעבר לנהר, היה שם הנהר, מי שהיה פעם בברסלב יודע, יש שם נער מאוד יפה, נקרא נער הבוג, הוא עובר שם ליד ברסלב, הם ברחו, היה מעבר, גשר, הם עברו את נער הבוג, וכל הלילה ישבו וראו איך ברסלב נשרפת. חצי מהבתים בברסלב נשרפו באותו לילה. עכשיו, בוא נחשוב, מה הם ראו בעצם? מה הם ראו? שריפה. הם ראו, בתים נשרפים. כולם, זה מה שהם ראו. ורבנו כל הלילה הסתכל על זה ושתק, ולא, הוא לא דיבר מילה כל הלילה. במוצאי שבת כבר השקיטו את השריפה, רבנו אמר מיד אנחנו עוזבים את ברסלב. באמת שלושה ימים אחרי זה הם עזבו את ברסלב רבנו, ואז הוא עבר לאומן, בחצי שנה הוא היה באומן ואז הוא נפטר. שרבי נתן ורבנו נסעו מברסלב לאומן, זה אז היה עם סוסים, זה 120 קילומטר, אז לקח כמה שעות עם הסוסים. אז רבנו אמר לרבי נתן את כל הסודות של הגאולה, איך הכל יהיה. ורבנו אמר לרבי נתן, באותו לילה שישבנו והסתכלנו על השריפה, אני ראיתי את כל סודות הגאולה התגלו לי. זה, עכשיו, מה אתה רואה? שריפה. רבנו ראה את כל סודות הגאולה בתוך זה. זה נקרא שיש מראה, שקוראים מראות, קוראים לנו כל מיני מצויות בעולם הזה, אבל צריך לדעת, הכל זה בעצם, זה סודות של ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, וכשאדם זוכה, אז הוא מבין בעצם מה הקדוש ברוך הוא מרמז לו בתוך הדברים האלה. אז זה גם, מה שרבנו מספר פה בסיפור, זה הכל מראות מהסוג הזה. זה הכל בחינה של המראות. המראה הראשון שהמלך רואה, הוא רואה את המעשה של הזבוב והעכביש. מה שאמרנו, עכביש מנסה, הוא נמצא פה בצד הספר, ויש שם למעלה זבוב, אני חוזר בשביל אלה שלא שמעו, ואז העכביש רוצה ללכת אל הזבוב כדי לאכול אותו, ואז הדף מתרומם, ככה כמה פעמים, העכביש רוצה ללכת, לתפוס את הזבוב, והדף של הזבוב מתרומם, ואז העכביש חוזר למקומו, ועוד פעם, עד שבפעם האחרונה, העכביש נכנס, שם רגל בין שתי הדפים, ואז הדף חזר, תפס את העכביש ומחה אותו לגמרי.
ועל זה נאמר מחות עם חטא זכר המלאק. זה מראה, המראה הזה זה מראה אלוקי, שהמלך ראה. שבוע שעבר כבר התחלנו קצת לדבר על הנקודה הזאת, שהכביש זה מרמז למעשה על הגלות האחרונה של עם ישראל, גלות אדום, ויש פסוק בספר משלי, סממית בידיה תתפס והיא בהיכלי מלך, וכל המפרשים, או למעשה רוב מפרשי ספר משלי מסבירים, סממית זה הכביש, זה הפירוש, זה המושג, והפסוק הזה, חז"ל אומרים, הוא מדבר על הגלות האחרונה, סממית בידיה תתפס, שהיא תוכל לתפוס אותנו, זאת אומרת, הכוח שלה להילחם, לתפוס אותנו, זה נמשך מהידיים של אדום זה עשיו, ומה שעשיו זכה למצווה, עשה את המצווה, להכין מטעמים ליצחק, כשהוא עשה את המטעמים, את הסעודה ליצחק אבינו, זה הכוח, זה הזכות של אדום, של עשיו, כל מי שיצא ממנו להילחם כנגדנו, ועד איפה זה מגיע, קודם כל תתפס, היא תתפוס אותנו, בגלות האחרונה, שזה עכשיו אנחנו נמצאים בה, היא תופסת אותנו, ועד איפה היא תתפוס אותנו, והיא בהיכלי מלך, אפילו בהיכלי קדושה, בהיכלו של מלך, בהיכלו של מלך העולם, של מלכו של עולם, גם שם היא תתפוס אותנו. והסברנו שבוע שעבר שחז"ל אומרים מה זה בעצם הכוח של העכביש, למעשה מה זה המציאות של העכביש, העכביש עושה קורים וככה הוא תופס את הטרף שלו, בדרך כלל את מי הוא תופס? או יתושים או זבובים, זאת אומרת יצורים חלושים. אנחנו בדור האחרון אנחנו נקרא חלושי כוח, אנחנו לא חלושי כוח בגלל שהנשמה שלנו חלשה, אלא בגלל שירדנו למציאות שמחלישה אותנו. זה כל המלחמה הרוחנית הנפשית שיש בדור שלנו היא גורמת לנו לחולשה, כי יכול להיות אדם מאוד חזק, רק הוא יכול להיות במצבים קשים שהוא ירגיש עייפות או חולשה, כי הוא לא אכל כמה ימים, הוא התאמץ כמה ימים, זה לא אומר שהוא חלש, המציאות גרמה לו להרגיש חולשה. אז ככה זה כתוב בספרים הקדושים שאנחנו עכשיו במציאות של במציאות של חולשה, לא בגלל שאנחנו חלשים במהותנו, בגלל שאנחנו במלחמות, ללא ערב במלחמות, והכוח של העכביש זה לעשות קורים, רשת, ואז הוא תופס אותנו ברשת הזאת. הרשת הזאת, אומר, רבנו אומר, עכשיו ראוי לקרוא ליצר הרע בשם חדש, המדמה. ורבנו שאמר את הדבר הזה, הוא התכוון לנקודה, ליסוד מאוד עמוק, היצר הרע תופס אותנו בדמיונות. שבוע שעבר דיברנו מה יסוד הדמיונות. אדם יהודי, יש כזה שיר, אנחנו מאמינים בני מאמינים, כל יהודי מאמין בקדוש ברוך הוא, לכל אחד מאיתנו יש נשמה אלוקית, אנחנו יודעים את האמת, ובכל אופן הוא מצליח לתפוס אותנו בדמיונות שלו. שבוע שעבר דיברנו על זה, מאיפה נמשך הכוח של היצר הרע בדורות שלנו שנרמז לקורי העכביש, זה הוא מכניס בנו אין במחשבה ואין בהרגשת הלב כביכול שיש לו גן עדן. הוא יכול לתת לנו גן עדן, כי יש ניצוצות של תענוג שהקדוש ברוך הוא השאיל ליצר הרע בשביל העבודה שלנו, השאיל לו ניצוצות תענוג. כי אם הקדוש ברוך הוא אולי נותן בחינות של תענוג ליצר הרע, אז אולי יכול לתפוס אותנו. כל התפיסה שהוא תופס אותנו, מבלבל אותנו, מפתה אותנו, שיש לו תענוג. באמת התענוג זה תענוג של הקדוש ברוך הוא, רק השאיל את זה ליצר הרע. ואז בעצם איך הוא תופס אותנו? הוא אומר, תראו, יש לי גן עדן, יש לי תענוגים לתת לכם. אתם לא מאמינים לי? בואו אליי, אני אראה לכם, אני אוכיח לכם את זה. הוא אומר, אני לא כמו הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא אומר, מבטיח לך, תלמד תורה, אז יהיה לך אחרי 120 שנה גן עדן. בואו אליי, ותראו עכשיו, מזומן, אני נותן לכם את התענוג. יש לי עכשיו, הגיע לפני חודש וחצי, באיזה קונדיטוריה בתל אביב, עוגת קצפת חדשה מאוסטריה, על מי שטעם את העוגה הזאת, אני עוד לא זכיתי לאכול אותה, אבל אומרים, כל מי שאוכל אומר על התענוג של העוגה הזאת, עין לא ראתה זולתך. אומר היצר הרע, בוא תטעם את העוגה שלי, ותראה, עכשיו אני אתן לך את התענוג, לא לעתיד לבוא. כל זה, מה זה גורם לנו בעצם? שאנחנו מאמינים שבאמת יש לו תענוג. ברגע שאנחנו מאמינים שבאמת יש לו תענוג משלו, אנחנו
זה ההתקשרות, אנחנו מתקשרים איתו. אנחנו מתקשרים איתו. עכשיו צריך לדעת שבאמת כל המדיה, כל השידורים, יש המון שידורים. הקדוש ברוך הוא גילה לעולם המדעי לפני 100 שנה בערך את המושג שנקרא קרינה אלקטרומגנטית. כל המדיה, כל הטלוויזיה, כל התקשורת עובדת על היסוד של קרינה אלקטרומגנטית. זה גלים שמשודרים, בחלל, והקדוש ברוך הוא גילה שכל כזה, תשדר במקום אחד, תשלח קרניים למקום אחר, בוא ניצור איזה מסך, תוכל לראות מה ששידרו לך את זה מ-1,000 קילומטר מפה. אז היום זה כבר הרבה יותר מ-1,000 קילומטר. כל כדור הארץ הפך להיות כפר קטן. אתה יכול לראות ברגע אחד, אתה יכול להתקשר עם כל פיתויי העולם ברגע אחד. עכשיו, כל זה, מה זה משדר לנו? בתוך הפנימיות של זה, ברוך השם שיש שיעורי תורה, יש דברים טובים, אבל אם אנחנו מסתכלים, רוב השידורים היום בעולם, שידורים זה טלוויזיה, רדיו, מדיה, הכל, כל מה שבעצם משודר בעולם, בעצם שידורים, היצר הרע מוסר לנו מסר. בכל זה זה מתלבש בהלבשות, זה מתלבש בכל מיני לבושים. אבל היצר הרע משדר לנו מסר, יש לי גן עדן, אם אתה לא מאמין, בוא תבדוק. בוא תראה, הנה, יש, אם ניקח את זה מצד הסמים, בוא תראה, יש פה עכשיו איזה כדור קטן, אתה לא מאמין לי שזה חוויה אינסופית? בוא תיקח ותראה, הנה אני הוכיח לך, יש איזה מסיבה, בוא תראה שיש פה חווייתיות וכן הלאה. וכל זה, מה בעצם המסר? צריך לדעת, באמת, גם התענוג שיש בדברים אסורים, אמרנו, הרבה פעמים אמרנו את הדבר הזה, זה גם כן מהקדוש ברוך הוא, כי תענוג יש רק לקדוש ברוך הוא. בשביל העבודה שלנו בעולם הזה, בשביל הבחירה בין הטוב ובין הרע, הקדוש ברוך הוא השאיל להם, לצד השני, השאיל ניצוצות של תענוג, שאנחנו נדע לברר את התענוג האמיתי. עכשיו, מה היצר הרע בעצם עושה, מה הוא פועל? לכאורה זה קושייה גדולה. אם זה תענוג של הקדוש ברוך הוא, אז מה הבעיה שיש בזה? אבל ברגע שמקבלים את התענוג, את העונג, מקבלים מהצד השני, שורה זה רוח תומה, ורוח התומה המשמעותה, היא אומרת לנו, אני בורא עולם, אני כמו הבורא. שתי רשויות, זה המושג שתי רשויות. אני הבורא, תדע לך, תעשה א' ב' ג', כמו שהתורה אומרת. תניח תפילין, תתף בתלית, תתפלל שחרית, תרגיש אור אלוקות. הוא אומר לך גם כן, תעשה א' ב' ג', תרגיש אור אלוקות. תבוא למסיבה, יש לי שם איזה סוג של משהו חדש להריח, ותראה שאתה תרגיש עונג אלוקי. אתה לא מאמין לי, בוא תבדוק. אז הכל פתוח, היריד פתוח. בזול מאוד זה עולה. ואנחנו צריכים לברר בעצם, השורש של העבודה שלנו בזה, זה לברר את התענוג שבא מצד הקדושה, ועל ידו, על ידי תענוג שבא מצד הקדושה, אנחנו מכירים את הקדוש ברוך הוא. אנחנו לומדים בעצם לשעבד את עצמנו במוח ובלב לבורא עולם. ואילו בתענוג השני, האדם משתעבד לרשות האחרת. והרשות האחרת היא לא לטובתנו. זה כתוב בזוהר הקדוש, מראה פנים שוחקות, אוהבות וכן הלאה, אבל מה דרכו? הוא יורד ומפתה, הוא יורד, זה אותו אחד שפיתה אותנו, אחר כך הולך לקטרג עלינו, אומרים לו, שמע לך, לך תעניש אותו. הוא מפתה, הוא מקטרג והוא מעניש. וזה כל האיסורים שהאדם עובר, לא, אנחנו לא יודעים שזה בא מהשורש הזה. על זה מה שהמלך ראה, את העכביש, הולך אל הזבוב, זה כוחות הדמיון שרוצים לתפוס את הזבוב. בשבוע שעבר דיברנו, למה עם ישראל נרמז בסיפור הזה בתור זבוב? על החלישות כוח. הזבוב זה ייצור חלש. כך גם אנחנו, בזמן תקופת העכביש, שזה הגלות שלנו, אנחנו חלושי כוח. זה, אני לא זוכר אם בשבוע שעבר סיפרנו את זה, אבל סיפר לי ידיד שלי שבא מארצות הברית לפני כמה שנים, סיפרתי לו את כל המהלך פה של הזה, ואז הוא אמר לי, מה? דיברנו על זה, נכון? שבמעשה, כל האינטרנט, איך זה נקרא באנגלית? ווב. כן. WWW. לא, כן, אבל זה רשת, זה רשת. אבל הוא סיפר לי שבאמת באמריקה זה קיצור. השם המלא זה ספיידר ווב. מה זה ספיידר? עכביש. זה באמת, ככה זה נקרא, רשת עכביש. ממש כמו הסיפור של רבנו. זה נקרא. עכשיו, זה מאוד מעניין, יש צילומים, אתם יודעים, יש תדרים שהעין שלנו לא קולטת. אבל במצלמה אפשר לקלוט תדרים
שהעין לא קולטת, והיא מתרגמת את זה לתדרים שאנחנו כן יכולים לראות. אתם ראיתם איך כדור הארץ נראה? זו תמונה מדהימה, הראו לי את זה לפי כמה שנים. זה, אתה רואה, כל כדור הארץ מרושת ברשת. אז זה כאילו אנחנו נמצאים בתוך רשת של הכביש. הכל זה, כל כדור הארץ מוקף ברשת. כל הקרינות יוצרים בעצם צורה של רשת, ואתה רואה את זה, אם מצלמים את זה ומעבירים את זה לתדר שאנחנו יכולים לראות, אתה רואה שאנחנו נמצאים בתוך הרשת של הכביש. אז באמת אנחנו זבובים, איך אנחנו יכולים להינצל מכוח הדמיונות האלה? ואנחנו יודעים, אנחנו יודעים שזה כל רגע ורגע זה בא מארבע רוחות שמיים, אבל עכשיו החידוש של הדור שלנו לא רק מארבע רוחות שמיים, גם מלמעלה מלמטה. לפני כמה שנים סיפר לי ידיד שיום אחד קיבל הערה גדולה, אמר, זהו, אני שומר את העיניים, לא מרים את העיניים ברחוב. לא מרים את העיניים. אומר, סיפר לי. יש לי כוח. אז אומר לי, אני הולך עם העיניים על הקרקע כדי לשמור את העיניים. אומר, אז אני רואה על הרצפה, אז אני רואה תמונה לא צנועה על הרצפה. אז למדנו מזה שזה עכשיו גם בא מלמעלה ומלמטה ובכל ארבע רוחות השמיים. זה למעשה כל זה, צריך לדעת, מה הפנימיות של זה? מה הנקודה הפנימית של כל המלחמה שלנו בנקודה של הרשת של העכביש? כל הנקודה הפנימית של הרשת של העכביש זה שנדע, הוא כל היום משכנע אותנו, יש לי גן עדן לתת לכם. הוא לוחש את זה באוזן. אני הצבעתי על הצד השמאלי, כי זה במוח השמאלי נמצא. יש מוח ימני, מוח שמאלי. במוח הימני יש אמת, במוח השמאלי יש דמיונות. וכל היום יש שיחות בין המוח השמאלי לבין המוח הימני. ורבנו אומר, כמה המלחמה קשה? אז בשיחות הרן, לא בשיחות הרן, בליקוטי מוהר"ן. אז רבנו אומר, יש איש כשר שרוצה לשמור את העיניים ומוריד את העיניים, ותוך כדי שהוא מוריד את העיניים הוא חוטף איזה מבט. זה אפילו כבר אדם רוצה ללכת, הוא לא מוותר. לפני כמה זמן שמעתי בשם הרב שאמר שהיצר הזה ברסלבר עם מסירות נפש גדולה, הוא לא מוותר בשום פנים באופן. אתה נלחם בו, אתה מקלל אותו, אתה דוחה אותו, ואתה נראה לך שהוא יתפעל מזה, למה הוא עזב אותך לאיזה רבע שעה או חצי שעה או שעה, פתאום אתה רואה, הוא בא באיגוף חדש. זה בא אליך, הוא רק נח, חשב על תוכניות חדשות, הגיע מזה, מצד חדש שהגיע אליך. אז זה המלחמה בין הזבוב והעכביש. והרבן אומר פה דבר נפלא. אומר, מה שמר על הזבוב? רק הדף. אם נשים לב, אם נדייק, בדברי רבנו פה, הזבוב לא עשה שום דבר להינצל מהעכביש. הוא פשוט עמד על הדף. אומר רבי נתן, והביאור הליקוטים, כל העבודה שלנו זה רק תהיה על הדף. מה זה תהיה על הדף? תחבר את עצמך, תקשר את עצמך עם התורה, עם התורה של הצדיק, עם העצות, עם ההתבודדות, תעשה מה שאתה יכול. רק מה תדע, אל תעזוב את הדף הזה. ברגע שאנחנו לא נעזוב את הדף הזה, הדף עצמו הוא יעשה את המלחמה בשבילנו. זה כבר, הוא ינצח את המלחמה. בנקודה הזאת, זה לדעת, לפעמים מראים לאדם, או גם בכלליות עם ישראל וגם בפרטיות, כאילו המצב עכשיו הכי הכי חריף, זהו, אין תקומה. אדם לפעמים מרגיש, זהו, אין לי תקווה, או אם לי יש תקווה, לכלל ישראל אין תקווה, כי הכל נראה בחיצוניות, הכל נראה כאילו זה חורבן וערס. כאילו זה נראה חורבן וערס. אז הצדיקים, זה כמה צדיקים כותבים את זה, השבוע ראיתי שניים, הרמח"ל ותלמיד חבר שלו, הרמ"ד ואלי, כותבים, שכל מה שאנחנו רואים, ערס וחורבן, הכל בפנימיות רק הולך ונתקן. וברגע אחד, ככה יש לשון ברמת ואלי, פתאום לפתע יצא למלוך. ותתבטל התאומה לגמרי. והוא אומר שלפני זה, הכל ייראה הפוך. הכל זה נראה לנו, יהיה יצר הגדול בפרטיות, עם ישראל, אנחנו רואים, זה רבים, זה, ארבעה יהודים זה שלוש מחלוקות. עכשיו יש סדרה הנדסית, צריך לראות איזה, אפשר למדוד איזה נוסחה מתמטית. חמישה יהודים זה לא ארבע מחלוקות, זה מכפיל את זה בעצמו, זה כבר תשע מחלוקות. זה רק, כל כמה יהודים ביחד יש מחלוקות, כולם רבים זה עם זה. זה נראה לכאורה הפירוד הכי גדול. אבל צריך לדעת, אומר הרמ"ד ואלי, בפנימיות, שם ניתקן האחדות הכי גדולה בעם ישראל. אני לא זוכר אם אמרנו את זה, אבל ראינו את זה בשנים האחרונות בשתי מקרים, ראינו את זה. אחד זה היה בזמן
2014 היה את הצוק איתן, אז כל המעשה שהיה בצוק איתן. זה ראו פלא, מי שזוכר את זה, זה היה לפני 7 שנים. זה היה פלא גדול, איך שהתחילה המלחמה, פתאום כל עם ישראל התאחד בכזאת אחדות, אז ראו, כולם דיברו על זה. אין דתיים, חרדים, חילונים, כולם התאחדו באחדות מאוד גדולה. ומישהו אמר לי, תוך כדי המלחמה, הוא אומר, אני יודע שזה עוד מעט ייגמר, ואנחנו חוזרים לכל השטויות שלנו. אמרתי, נכון, עוד בירורים צריך לעבור בדבר הזה. אז זה למעשה התגברות מאוד מאוד גדולה של כוח הדמיון. הוא חושב שהוא יכול לבלוע את הזבוב, אבל דווקא ההתגברות הגדולה שלו, זה בעצם הכיליון שלו. לאחר מכן, המלך ראה את זה, אז רבנו אומר, והבין שאין זה דבר ריק. וגם זה יסוד מאוד גדול, שמראים לנו בחיים כל מיני דברים, צריך לדעת, זה לא דבר ריק. יש בזה מקום להתבונן. רק שאדם לא ייכנס ליותר מדי דמיונות, טוב שישתף מישהו במחשבות שלו, כי בדרך כלל אדם, אם הוא רואה דברים לבד, או מנתח דברים לבד, אפשר לדעת לאיזה גלקסיה הוא יכול להגיע. היום אפשר לנסוע לגלקסיית שביל החלב. יש דרכים היום להגיע לשם. במחשבה אנחנו תוך שנייה שם. יכולים להגיע לדמיונות מאוד גדולים. אז מדברים שהם גילו משהו מתחילים לטפטף מעל האנושות, שכל מיני דברים... אני יודע, אני שמעתי את זה. אתה יודע מה הם גילו? הם גילו איזה כמה שינדלדים, אז הם חושבים שזה משהו שזה... אתה יודע, כל החוכמות שלהם, חבל, הם שולחים חלליות וזה, חבל שהם לא פותחים את הזוהר וכמה מדרשי חז"ל, הם יקבלו את כל התשובות של כל השאלות שלהם. זה... ברוך אתה, אדוני מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אמן. יכול להיות שהוא גם יבוא קיים, אולי איזה סימן שיהיה סיכון. אל תחפש סימנים בנאסא, עזוב. אני אומר לך, אני קצת מכיר את נאסא. אין לך מה לחפש שם סימנים. אתה יודע, את הבנותיי אני מזכיר, אני קצת למדתי את הנושאים האלה בעבר, זה... כמעט כל התיאוריות שלהם בנויות על יסודות מאוד מאוד מוצקים של דמיונות. הם יודעים מה זה כוכב? יש להם השערה שכוכב, האור של כוכב שאנחנו מסתכלים מחוץ למערכת השמש שלנו, יצא מהכוכב לפני 1,000,000 שנה. הוא תנועה, הוא כזה רחוק מאיתנו, זה 1,000,000 שנות אור. יש בזה הרבה דמיון, פעם אולי נדבר על זה, אבל זה לא קשור עכשיו. אז זה לא נכון? זה לא נכון? קודם כל, בוא נראה מצד מה זה לא נכון. העולם קיים 5,781 שנה. איך זה יכול לצאת לפני 1,000,000 שנה? מצד זה כבר זה סותר את זה. אוקיי, בסדר. תראה, יש, אני אגיד לך, לא כדי שלא נסתם הנושא, יש בזה הרבה. דרך אגב, הרמב״ם כותב שיש כוחות רוחניים בכוכבים הרחוקים, יש כוחות רוחניים, זה כבר קשור קצת לכוחות רוחניים. אבל לא, כדי שלא נסתם הנושא, זה. מי שרוצה שיראה את השיעור על הזמן, יש שם איך הזמן היום. יש, כן, יש שיעור על הלמד, כן. כי לבדל דרך, כן, מה? בוא נמשיך. בכל אופן, אז המלך הבין שאיזה דבר, רק שמרים לו איזה דבר. והתחיל לחשוב, מה זה הזבוב והכביש? ואז הוא נרדם, ואז הוא ראה את המראה השני. תוך כדי שינה הוא ראה את המראה השני. והוא ראה שהוא מחזיק בידו אבן טובה, דומית, זה סוג של יהלום, ויוצאים ממנו הרבה מאוד אנשים, הרבה אנשים יוצאים מתוך הדומית והולכים לתמונה שהייתה, לתמונה שלו, של המלך, שהייתה תלויה, וקוראים את התמונה ולוקחים את הכתר שהיה בתמונה, זורקים אותו לרפש, ועכשיו באים גם להרוג אותו, את המלך. אחרי שהם קראו את התמונה שלו, באים להרוג אותו, אבל הדף שמר עליו, הדף שמר עליו. פה רבנו מרמז פה על יסוד מאוד מאוד עמוק ונפלא בכל המראה הזה. הדומית זה מרמז על הנשמה האלוקית שיש לכל יהודי. אז זה אנחנו אומרים, בבוקר אלוהי נשמה שנתת בי תאוריי. לכל יהודי יש נשמה אלוקית אינסופית של השגות, הבנות, חוכמות, הרגשות. זה, זה,
יש, לכל יהודי בעצם יש גן עדן בתוכו. כל הגן עדן, כל החיות יש בתוכנו, וזה הנשמה האלוקית. אבנו אומר שמתוך האבן הזאת, מתוך הנשמה, יצאו גוזמות. גוזמות זה כוונה הרבה מאוד אנשים שהם באים לפגוע בו. אומר, זה כתוב בזוהר הקדוש, ורבנו הארי קצת מרחיב את הנקודה הזאת, שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם באופן כזה, הוא כל יכול. הוא יכל לברוא אותנו בגן עדן, בלי אפשרות לרדת, בלי כוח, כל כוח הרע. אבל אנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם עם היצר הרע, כי הוא רצה את ההתמודדות שלנו, את המלחמה שלנו כנגד היצר הרע, שאנחנו נשיג את הנשמה האלוקית מתוך העבודה שלנו. ואז המעלה של אור הנשמה האלוקית, זה עולה לאין שיעור ואין ערך יותר ממה שהיה אילו היינו מקבלים את זה במתנת חינם. זה יסוד ידוע מאוד, שכבר חזל שואלים למה הקדוש ברוך הוא ברא את היצר הרע, שלא יהיה נעמא דחיסופא, לא יהיה בושה לקבל את האור של התענוג של הקדוש ברוך הוא. בוודאי שחזל רמזו פה, רמזו רמז מאוד עמוק בדבר הזה, שעצם העבודה שלנו בעולם הזה, עצם ההתמודדות שלנו, עצם המלחמה שלנו, מה שיהיה לעתיד לבוא, שבעזרת השם זה, אנחנו מקבלים מאוד קרוב, יכול להיות שכבר בבוקר נתפלל בבית המקדש עם המשיח, זה כל רגע יכול להגיע, אבל ברגע שתהיה, שיתגלה משיח צדקנו ותהיה גאולה, אז שנקבל את מה שאנחנו השגנו מתוך עבודה, אז זה כתוב בספרים שזה גדול לאין שיעור אילו היינו מקבלים את זה במתנת חינם. זאת אומרת, המצב בעולם הזה הוא לא קל. אנחנו כל הזמן במלחמה, אנחנו כל הזמן בהתמודדות בעולם הזה, אבל באמת אם היינו יודעים את גודל המעלה וגודל הערך של פעולה קטנה שאנחנו עושים פה, אז באמת היינו כל הזמן רק שמחים מזה, כי היינו מבינים בעצם מה אנחנו עושים פה במציאות שלנו. אני אומר רבנו שמהדומית יצאו הרבה הרבה מאוד אנשים שנלחם, שבאים, בהתחלה קוראים את התמונה של המלך, ואחר כך באים רוצים להרוג אותו. האנשים האלה זה מרמזים על כל הצרות ועל כל המלחמות ועל כל מה שאדם עובר בעולם הזה. זה הכל נגזר, זה הכל גזירת מלך, זה הכל נגזר מלמעלה. רבנו, שהוא סיים את שהוא סיים לספר את הסיפור הזה, הוא אמר, זה מזמור לדוד בברכו מפני אבשלום. זה מזמור ג' זה מזמור ג' בתהילים, ושם כתוב, השם מרבות שרי, רבים קמים עליי, ואתה השם מגן בעדי, כבודי אומרים ראשי, ויענני מהר קודשו סלע. רבנו רמה שבמזמור הזה, הסיפור הזה מפרש את המזמור של דוד. אז רבנו אומר, רבים רבות שרי, רבים קמים עליי. זה הגוזמאות של האנשים שיצאו מתוך הדומית. מה המשמעות של כל הצרות האלה? שלמעשה כל מה שעובר על האדם בעולם הזה, אם מצד צער, אם מצד השפלה, אם מצד איסורים, אם מצד יצר הרע, מצד תאוות, מצד שיגונות, כל מה שעובר עליו, זה הגוזמות של אנשים שיוצאים מתוך האבן הטובה. פירוש הדבר שכדי לזכות לאבן הטובה, כדי שהוא יוכל לזכות לאבן הטובה, בבחינה שהקדוש ברוך הוא רצה שזה יהיה מתוך עבודה, היא עצמה מייצרת את כל המלחמה שלנו בעולם הזה. מה הכוונה? למה היא מייצרת את זה? למה הנשמה האלוקית מייצרת את כל המלחמה הזאת? כדי שיהיה לנו מלחמה, ומתוך המלחמה אנחנו נשיג את האבן הטובה, שזה הנשמה האלוקית שלנו. לכן יצאו מתוך האבן הגוזמות של אנשים. רבנו אומר פה, את התמונה שלו, בתמונה שלו יכלו לגעת, בתמונה שלו יכלו לגעת, אבל בו הם לא יכולים לגעת. למה? כי הדף שומר עליו. אז הם קראו את התמונה, או זרקו את הכתר לתוך הרפש, רצו לבוא אליו, והדף שומר עליו. רבנו אומר שכל כוח היצר הרע יכול לפגוע באדם היהודי עד מקום מסוים. זאת אומרת, אין לו רשות, זה כמו שכתוב, שהקדוש ברוך אמר לשטן, על איוב, אך בנפשו אל תיגע. בעצם הנשמה האלוקית אין להם רשות לגעת. וזה בעצם, לכן כתוב על כל יהודי ולא ידח ממנו נידח.
אפילו חלילה, בן אדם התרחק ולא חזר בתשובה והתרחק מאוד, הקדוש ברוך הוא יסובב את הסיבובים. סיבובים, סיבובים, עד שבסופו של דבר הוא חייב להגיע לתיקון שלו. כי בעצם הנשמה האלוקית אין רשות ליצר הרע לגעת. למעשה, בגלל הסיבה הזאת, אפשר להסתכל על זה בכמה צדדים. צד אחד זה שתמיד הקדוש ברוך הוא, מקסימום, או שהוא יעביר את האדם בעולם הזה טלטולים, כל מיני טלטולים, כל מיני מעברים, עד שיעיר אותו מהשינה. יש מצבים שזה לא עוזר, ימות ויחזור בגלגול. אז הוא יחזור בגלגול. אבל הנשמה חייבת להגיע לתיקון שלה. כל ה-6,000 שנה זה שכל נשמות ישראל יגיעו לתיקון שלהם. זה צד אחד לראות שהנשמה האלוקית לא הולכת לאיבוד. צד נוסף זה שתמיד הנשמה היא בתוכנו. רק מה? למה אנחנו לא מרגישים אותה? כי כשאדם מרגיש את הנשמה האלוקית שבתוכו, זה אור מאוד גדול. אז האדם רץ לקדוש ברוך הוא. ברגע שאדם מרגיש את הנשמה האלוקית, לא צריך להגיד לו, תשמע, תחזור בתשובה. הוא רץ לבד בכל המהירות. זה... כל ההשתוקקות שלו זה רק להתקרב לקדוש ברוך הוא, ברגע שזה מאיר. אז למה אנחנו לא מרגישים את זה כל הזמן? יש מסכים. יש מסכים של העולם הזה. מה זה המסכים של העולם הזה? המסכים של העולם הזה זה מידות לא טובות, וזה תאוות העולם הזה. הן מבלבלות אותם, הן גורמות שאנחנו לא מרגישים את האור האלוקי. לדוגמה, למשל, אדם מרגיש איזו התנוצצות של האור האלוקי. מה היצרה רוצה להרחיק את זה מאיתנו? דוגמה, הוא יכול להפיל את האדם במידת הכעס. ברגע שאדם כועס, היא איבד את ההתנוצצות הזאת, את האור הזה. אם האדם יתגבר על מידת הכעס, והתחיל להצליח ולעלות, היצרה בא ומתחיל לספר לו סיפורים, אתה יחיד בדור, ואשרי הדור שאתה חי בדורו, ואם היו יודעים מי אתה, היו מתבטלים אליך, אבל אתה חייב לשמור את זה בצינה, כי אתה צדיק נסתר, בצנה לכת עם השם אלוקיך. בגאווה הוא לוקח מהאדם לוקח את האור. או לחילופין, התאוות של העולם הזה, מפיל אותו לתאוות, תאוות ממון, תאוות כבוד, תאווה הידועה, תאוות ניוף. יש לו, בא אלינו בהרבה חזיתות. בהרבה חזיתות הוא בא אלינו. אבל כל מה שהוא יכול לעשות זה להסתיר את הנשמה האלוקית, אבל לא להעלים אותה. אין לו אפשרות להעלים את הנשמה האלוקית. זה חלק אלוקא ממעל, אז יש הסתרות עליה, אבל היא תמיד קיימת בתוכנו. לכן יהודי אף פעם לא ילך לאיבוד. למה אדם לא ילך אף פעם לאיבוד? כי הנשמה האלוקית היא בתוכנו. ומה הקדוש ברוך הוא עושה? מה הקדוש ברוך הוא רוצה שמישהו יתעורר בתשובה? לפני כמה ימים, איזה שיחת חברים, דיברנו על הנקודה הזאת שלכאורה, מישהו שאל את השאלה הזאת, תוך כדי השיחה. אמר, ברור השם הוא מתעורר, הוא חוזר בתשובה, הוא אמר, אבל הוא אומר, אני באמת לא מבין את הקדוש ברוך הוא. פתח פה עכשיו בדור שלנו את היצרה הכי גדול בעולם. היום האדם כבר לא צריך לצאת מהבית, כבר הכל יכול להזמין אליו הביתה. מסרוך נעל ועד חללית, כבר יכולה לבוא אליו הביתה. שתטיס אותו לאיזה חלל פנוי, החללית. והכל מה שאדם רוצה, הכל בקלות, הכל מושג כל כך. אז הוא אמר לי, תגיד, מה, אז מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו? זאת אומרת, איך אנחנו יכולים לעמוד במלחמה הזאת? אמרתי לו, תראה, זה קושיה עצומה, מה שאתה שואל. אמרתי לו, אתה יודע, יהודי אוהב לה, ששואלים אותו שאלה, אתם יודעים בדרך כלל איך יהודי עונה? בשאלה, מה השעה? למה אתה צריך לדעת? תגיד, מה השעה? מה אכפת לך לעמוד צריך לדעת? הוא שאל אותך שאלה, תגיד לו, מה השעה? לא, אבל אנחנו לא, זה הטבע שלנו, זה לשאול תמיד זה. אז מישהו אמר לי, תראה, מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו? פתח יצרה כזה גדול בעולם, עכשיו הרשת של העכביש, מה שקרה ב-30 שנה האחרונות, זה התאבא מאוד מאוד הרשת של העכביש. אמרתי לו, תראה, הקושיה שלך נכונה. אתה צודק, באמת זה שאלה. הקדוש ברוך הוא פתח כזה כוחות של היצרה. אמרתי לו, אז עכשיו, אני אענה לך כמו יהודי, אני אשאל אותך שאלה, שאלה על שאלתך. תסביר לי איך יש כל כך הרבה תשובה. נכון, אתה צודק. אמרתי, אני מסכים איתך. ועם כל זה, שהיצרה פתח את כל הכוחות שלו, את כל השידורים שלו, והקיף את כל כדור הארץ ברשת של הדמיונות האלה, איך יש כל כך הרבה אנשים שמתעוררים בתשובה, ואם נתבונן בזה, היום, ורואים, ברוך השם, זה כל יום, זה מהמקומות הכי הזויים שיחזרו משם בתשובה.
ורק זה רק הולך ומתעצם, הבחינה הזאת. אז פה שאלה עצומה, אמרתי לו, אז איך? אתה צודק, אנחנו רואים בעיניים שלנו. ואז הוא אמר, זה נכון, באמת איך זה קורה. אמרתי לו שרבנו רמז את העניין הזה בסיפור שהוא סיפר, המעשה מיין הונגרי. הסיפור מעשה שפעם משרת של איזה סוחר גדול, שתה יין הונגרי עם הסוחר, עברו שנים, כבר לא היה עם הסוחר, ישב באיזה מקום עם משרתים, עם סוחרים, משרתים, ואמרו, בוא נזמין יין הונגרי, זה יין מאוד משובח. הביאו יין הונגרי וכל אחד טעם את זה ושיבח את היין הונגרי. כשזה הגיע למשרת, המשרת אמר, הוא שתה את זה, אמר לו, זה לא יין הונגרי. אמרו לו, מה זה? זה בטח שזה יין הונגרי. אמר להם, אני הייתי אצל סוחר גדול, שתיתי יין הונגרי אמיתי, זה לא יין הונגרי, אני אומר לכם. אולי זה בא מתירבצה, שאמר רבנו, מכל מיני מקומות, אבל זה לא יין הונגרי. מה רבנו מרמז בנקודה הזאת? באמת, רמז מאוד, זה סוד מאוד מאוד גדול, הסיפור, יש לזה כמה פירושים. הפירוש הפנימי והעמוק זה שכל נשמה יהודית, לפני שהיא באה לעולם הזה, לפני זה הקדוש ברוך הוא נותן לה להרגיש את כל התענוג הרוחני העליון. ברגע שאדם נולד, בא המלאך, נתן לו איזה פה איזה מכה על, על הסנטר, על השפה, שכח את הכל. האדם שכח את זה. עכשיו אנחנו מסתובבים בעולם, שכחנו מה שראינו, שכחנו מה שחווינו, שכחנו איפה שהיינו. זה השכחה של העולם הזה. אבל, אומר רבנו אריה הקדוש, שאם אדם חווה חוויה נפשית, אפילו אם הוא שכח אותה, הרשימו של החוויה לעולם לא עוזבת אותו. אנחנו יכולים לראות את זה. כל דבר שאדם עבר בעולם הזה, זה חריץ בנפש. זה נשאר בתוך הנפש של האדם. אומר רבנו דבר נפלא. הרושם של התענוג העליון זה הסוד של היין ההונגרי. זה היה נוגע, זה התענוג שהנשמה הרגישה לפני שהיא באה לעולם הזה. כשבאנו לעולם הזה, התחלנו להתבלבל פה. אחד רצה להיות סגן ראש הממשלה, אחד רצה להיות מיליונר במנהטן, אחד רצה להיות אדמור באיזה מסיבות בתאילנד, כל אחד יש לו גזרת פעולה. גזרת פעולה. והעולם בלבל, התבלבלנו, אז כל אחד התבלבל. בשלב מסוים, שהקדוש ברוך הוא רוצה להעיר את האדם, איך הקדוש ברוך הוא מאיר את האדם? הוא מזכיר לו ניצוץ אחד מהיין ההונגרי. ברגע שהוא מזכיר לנשמה את הניצוץ מהיין ההונגרי, באותו רגע האדם אומר, אני אומר לכם, זה לא יין הונגרי. מה זאת אומרת זה לא יין הונגרי? זה לא התענוג האמיתי של הנשמה. לא זה באמת מה שאני מחפש. ואז האדם אומר, הנשמה שלנו אומרת לנו, אבל טעמתי שיש תענוג אחר לגמרי. לפני שהקדוש ברוך הוא מזכיר את זה לאדם, אז אנחנו מתבלבלים פה מאוד. ולא יכולים שלא להתבלבל, כי אין לנו על מה לאחז. אבל ברגע שהקדוש ברוך הוא מזכיר את הניצוץ של היין ההונגרי העליון, באותו רגע אדם מתעורר, והרבה פעמים, אדם בדרך הזה, אם נתרגם את זה הלכה למעשה, אדם קם בבוקר, 25 שנה, 30 שנה, בחור נורמלי, ממש מוכשר, אולי כבר עורך דין, אולי בדרך להיות עורך דין, אולי רופא, לא משנה, הכל מוצלח, הכל זה, פתאום הוא קם בבוקר, אני רוצה לחזור בתשובה. כמה סיפרו לי שהמשפחה אמרו שפסיכולוג יכול לעזור בזה. יש פסיכולוגים קליניים עם טיפולים תת-הכרתיים, בהיפנוזה, נחזיר אותך, אתה נפלת על הראש. והרואים, פלא, בבן אדם, מציעים לו את כל הפיתויים של העולם והוא מתעקש על הנקודה הזאת. ובאמת, אם נתבונן בזה, לא מבינים מאיפה הכוח להתעקש. מה אתה מתעקש? מה יש לך? פה תראה מה יש לך, קריירה, תענוגים, העולם הזה, ובכל אופן האדם מתעקש על הנקודה הזאת. מה זה ההתעקשות הזאת? זה מה שרבנו סיפר בסיפור, אמר המשרת, זה לא יין הונגרי. מה זה לא, זה לא יין הונגרי? זה לא התענוג האמיתי שהנשמה שלי באמת מחפשת. אני טעמתי יין הונגרי. אני יודע מה זה יהודי. כל נשמה יהודית אומרת, שהקדוש ברוך הוא מחליט לתת את הניצוץ, כל נשמה יהודית אומרת, אני יודע, זה לא יין הונגרי. זה הנקודה הזאת היא לעולם לא הולכת לאיבוד. צריך לדעת. לכן, זה מה שרבנו אומר. אפשר לקרוא את התמונה. אפשר להשליך את הכתר לתוך הרפש. אבל אי אפשר לגעת במלך עצמו. בנשמה עצמה אי אפשר לגעת. הר בנפשו אל תיגע. זאת אומרת, עד מקום מסוים, היצר הרע יכול
להחריב לנו את החיים ולצייר אותנו ולשגע אותנו ולהמלל אותנו, כי אף אחד שאף אחד לא חושב שהיצר אוהב אותו. זה לפני שבוע דיברתי עם ידיד טוב שלי מתל אביב, אז אמר לי, תשמע, יש לנו פה הכל ואנחנו כל היום עצובים ומדוכאים. אמרתי לו, זה בדיוק דרכו של היצרה. נותן את הכל ורק מכניס צער ועצבות בתוך הלב של האדם. זה הקריאה, זה מה שהוא קורא את הציור, זה נקרא את החיצוניות, את המלבושים של האדם, הוא יכול לפגוע. אבל במלך עצמו הוא לא יכול לגעת בו. ואז הוא אומר, למה הוא לא יכול לגעת בו? למה הוא לא יכול לגעת? כי כל פעם שבאים אליו הקבוצות הנשים, זה הצרות שעוברות על האדם, כדי לחלוט אותו ולהשמיד אותו כבר, אז הדף מתרומם ומגן על האדם. תמיד יש את הדף. מה זה הדף? הדף, אמרנו, זה התורה. זה התורה של הצדיקים. זה האמונה שיש בתוכנו, שהיא שומרת עלינו כל הזמן ולא יידח ממנו נידח. שבסופו של דבר, לעולם הוא לא יוכל באמת לגעת בתוכנו. ואז המלך, מתוך החלום, רצה לדעת מי שומר עליו. מה זה הדף הזה? בתוך החלום הוא רצה לדעת מה זה הדף הזה ששומר עליו, ולא יראו לו את זה. הרמח"ל כותב, על היסוד הזה הוא כותב דבר נפלא מאוד, אומר שהישועה של האדם באה בהתנוצצות מרחוק, והאדם היהודי נמצא מרוב הניסיונות, מרוב הקשיים, באמת הרבה פעמים במצבים שלכאורה זה כבר, האדם כבר על התאום, והאדם על התאום, ואז הקדוש ברוך הוא מאיר לנשמה של האדם מרחוק, אף על פי שאתה נמצא איפה שאתה נמצא, ואתה בכזאת סכנה, ובכאלה תהפוכות גדולות קוראים לך, הוא מאיר לאדם, הרמח"ל אומר, הקדוש ברוך הוא אומר לו, תדע לך, אני לא אעזוב אותך. הנקודה הזאת, אני לא אעזוב אותך, אנחנו לא שומעים את זה, אנחנו לא מבינים את זה באותו רגע, אבל זה נותן איזה ביטחון בנפש של האדם שהוא לא ילך לאיבוד. אפילו אם הוא יצטרך לרדת, הרמח"ל כותב שם, שבדור האחרון, זה דבר מאוד חריף מה שהוא כותב, משיח יבוא מתוך 50 שערי טומאה, מתוך שעם ישראל ירודו לכל 50 שערי טומאה, רק משם יכול לבוא. רק כשנרד ל-50 שערי טומאה, אומר הרמח"ל, רק אז יוכל להתגלות משיח. זה פלא שבניית הגאולה זה על ידי בדיוק ההפך, ההיפוך של זה. משה רבנו. נכון. ב-49. כן, לכן לא הייתה גאולה שלמה, כי זה היה 49, זה לא הספיק. כן, כי הם ירדו רק ל-49 שערי טומאה, אבל הגאולה חייבת לבוא מתוך 50 שערי טומאה. כן. אז צריך להבין באמת למה. אבל כשאנחנו נמצאים במקום כזה, באמת אנחנו בסכנה גדולה. ואז אומר הרמח"ל, שהקדוש ברוך הוא נותן התנוצצות בלב האדם, אל תפחד, אני לא יעזוב אותך. למה? כי בעצם הקדוש ברוך הוא שלח אותנו לזה. לכן הוא גם לא יעזוב אותנו בזה. אבל יש פה שאלה גדולה, מדוע בעצם, מדוע הקדוש ברוך הוא באמת זה? מדוע הקדוש ברוך הוא מנהיג אותנו? שהצדיקים אומרים, האור החיים הקדוש, הרמח"ל ועוד, רבנו ארי ועוד צדיקים, כותבים שעם ישראל חייב לרדת ל-50 שערי טומאה כדי שמשיח יוכל להתגלות. לכאורה, מה, זה פלא. מה, אנחנו צריכים, זה, צריכים לרדת לשיגונות הכי קשים כדי לקבל פני משיח? אי אפשר קצת, בצרך קצת טיפה יותר מכובדת, נהיה טיפה אנשים יותר שפויים, היינו מעדיפים לקבל משיח קצת יותר בשפיות הדעת. תכין אותנו, תתן לנו לשבת איזה חצי שנה בישיבה, ללמוד טוב. אז אומר הרמח"ל, לא, תרד ל-50 שערי טומאה, תוכל לקבל את המשיח. לכאורה זה, עד כמה שאנחנו יכולים להבין, למה ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, היא באה באופן כזה דווקא. מה הסיבה? זה, שמעתי את זה לפני שנים, מאדמו"ר מפורוסוב, שהסביר את היסוד הזה, אבל למעשה זה כתוב גם, הקומרנה כותב את זה גם, ועוד צדיקים כותבים את היסוד הזה. בעולם הזה אנחנו באנו לתקן כמה דברים. יש כמה דברים. וכל אדם בא לתקן משהו, וכל דור בא לתקן משהו. התיקון הפנימי ביותר, התיקון הפנימי ביותר, זה ביטול נקודת הגאווה.
מהי הנקודה הפנימית של גאווה? יש גאווה חיצונית שאדם מתגאה על אנשים אחרים. וזה באמת שטות. בסדר, לצערנו הרב יש לנו את השטות הזאת בראש, אבל זה באמת שטות. מה אתה מתגאה על מישהו אחר? אתה יותר חכם ממנו? אז הקדוש ברוך הוא נתן לך יותר חוכמה. אתה יותר מוכשר ממנו? נתנו לך יותר כישרונות. מה, אתה מתגאה במה שנתנו לך במתנה? מה, זה אתה? זה כמו שבן אדם, 1.90 מטר, מתגאה על בן אדם במטר 80. תראה, אני יותר גבוה ממך. בסדר, מה, עשית משהו בשביל להיות 1.90 מטר? מה עשית בשביל זה? מה יש לך להתגאות בזה? יכול יותר, תגיד תודה לקדוש ברוך הוא שנתן לך את הכישרונות במתנה. אבל זה גאווה, נקרא זה גאווה חיצונית. אבל יש גם גאווה פנימית. מהי נקודת הגאווה הפנימית? השורש של הגאווה זה שהאדם אומר לקדוש ברוך הוא, שמע, אתה בסדר, אתה בורא עולם, אתה באמת, יש לך הרבה יכולות, אתה רב כוח, שליט, רב ותקיף, אחד, יחיד ומיוחד. אבל שמע, יש דברים שאני יכול להסתדר בלעדיך. אתה לא, צריך אותך כל רגע ורגע. יש לי, מה זה? זה נקרא ישות של פירוד. שיש, זה נמשך מחטא עץ הדעת טוב ורע, שבתוך לב האדם יש הרגשה של פירוד מהקדוש ברוך הוא, שבנקודה הזאת האדם אומר לקדוש ברוך הוא, תשמע, תעזור לי, יש הרבה דברים שאני צריך עזרה, אבל לא להגזים, לא בכל דבר אני צריך אותך. יש דברים שאני יכול להסתדר לבד. כל התיקון זה להבין שאנחנו לא יכולים להסתדר לבד. למה אנחנו לא יכולים להסתדר לבד? מה הסיבה שאנחנו לא יכולים להסתדר לבד? כי כל שנייה הוא מנשים אותנו. איך תסתדר בלעדיו? הוא מנשים אותך. אתה חושב, הוא נתן לך כוח לחשוב. הרמת את היד, הוא נתן לך כוח להרים את היד. הצלחת במשהו, הוא נתן לך את הכוח להצליח. מה זה המשמעות להגיד, אני יכול להסתדר בלי הקדוש ברוך הוא? אתה לא יכול להסתדר בלי הקדוש ברוך הוא, כי הוא כל רגע ורגע ממציא אותך, יוצר אותך, בורא אותך כל שנייה מחדש. כל דבר שאדם עושה, זה עכשיו היצירה של הקדוש ברוך הוא. היית חכם? אז הקדוש ברוך הוא, אתה עכשיו את החוכמה. הצלחת במשהו, עכשיו הוא הצליח אותך. מה אומר דוד המלך? כל הנשמה תהלל יה הללויה. על כל נשימה ונשימה, דוד מודה לקדוש ברוך הוא על הנשימה. שואלים על זה, וכי כל נשימה בן אדם יכול להודות לקדוש ברוך הוא? הוא היה טרוד בהרבה דברים. איך הוא יכול על כל נשימה ונשימה להודות לקדוש ברוך הוא? הכוונה היא שדוד המלך כבר היה במדרגת דעת כזאת שהשיג באמיתות הלב שלו איך הקדוש ברוך הוא מחיה, כל שנייה הוא מחיה אותו. אז לא שהוא כל רגע חשב על זה, הוא כבר ידע את זה. כשאדם יודע משהו, לא צריך כל שנייה לחשוב על הדבר שהוא יודע. זה כבר נמצא בתוכו, זה כבר חלק ממנו. הנקודה הזאת זה יצרה מאוד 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 עמוק בתוכנו, מאוד פנימי בתוכנו. השורש שלו זה בחטא אדם הראשון, שאז נוצר הפירוד, וזה מה שכתוב בקהלת, לתאווה יבקש נפרד. זה יש תאווה ויש נפרד, יש תיקון התאווה ויש תיקון הנפרד. התיקון של הנפרד הוא יותר קשה מתיקון התאווה. תאווה, בסדר, זה קשה, יש מלחמות לאדם, אבל לפחות האדם מכיר את זה, יודע. זה יצרה, יש לי תאוות הכעס, יש לי תאוות ממון וכן הלאה. בסדר, נלחמים עם זה. אבל הנפרד זה נקודה כל כך עמוקה ופנימית בתוך האדם, עד שבכלל אנחנו לא יודעים איך לתקן את זה. אנחנו לא יודעים איך לברר את הנקודה של הנפרד. מה נעשה כדי לתקן את נקודת הנפרד? אומר, זה מה שכתוב בספרים, זה הסוד של החמישים שערי תומה. מה זה חמישים שערי תומה? חמישים שערי תומה זה להביא את האדם להתקשרות כל כך עמוקה עם היצר הרע, עד שבשלב מסוים הנשמה תגיד לקדוש ברוך הוא, אם אתה לא עוזר לי אני לא יכול. וכל זה היה בשביל שאדם יגיד את הדבר הזה, יגיד את הנקודה הזאת, אם אתה לא עוזר לי אני לא יכול. אתה בטוח בזה? אומר, זה נראה לי. טוב, אז בוא תבלה עוד כמה זמן שם. רק תברר שאתה באמת לא יכול בכוחות עצמך לצאת. נותנים לאדם לעשות עוד סיבוב אחד. אדם עושה עוד סיבוב. אתה מסתדר? אתה יכול לצאת לבד? ב-99% אני לא יכול. 1% נשאר לי. תעשה עוד כמה סיבובים כדי לברר גם את האחוז הזה. החמישים שערי תומה זה להביא אותנו לנקודה של החוסר אונים כלפי הקדוש ברוך הוא. מה זה החוסר אונים? לא ייאוש ועצבות. להבין שהוא מנשים אותנו, הוא מחיה אותנו, אנחנו צריכים אותו, אנחנו חייבים אותו. לכן, זה מה שכתוב בספרים הקדושים, זה דבר נורא. היסוד הזה זה דבר נורא מאוד. כל הירידה זה לברר את הנקודה הזאת.
בררת את הנקודה הזאת, אתה מבין שאתה כבר לא יכול להסתדר לבד, ברור לך, קנית את זה באמיתות הלב, ברגע אחד פתאום אתה רואה, אתמול הוא היה אחים שוגריים, הוא לא קם בנץ, הוא עצוב שהוא לא רבי שמעון בר יוחאי, מקרים שבכל יום קורים היום, אתמול היה איזה יהודי בתל אביב, חזר בתשובה ברוך השם, ואחרי איזה חודשיים שלושה ראיתי אותו עצוב, שאלתי אותו מה קרה, אומר לי מה קרה? לא קמתי מנץ, כל היום שלי זה... אמרתי, תגיד, אתה נפלת על הראש? מה זה לא קמת בנץ? אתה לפני שלושה חודשים לא היית הולך לישון בנץ. החומרים שלקחת לא נתנו לך לישון בנץ. פתאום אתה עצוב הזה שלא קמת בנץ? תגיד תודה שאתה בכלל יודע מהאמת. אבל זה נשמה יהודית. בשנייה אחת זה כמו מטאור, אתה רואה את זה. בשנייה אחת בן אדם יוצא מכל זה. מדוע? כי כל זה בעצם שליחות. שהקדוש ברוך הוא שלח אותנו, בדור הזה, שלח אותנו רק לברר את הנקודה הזאת. אז אומר, הוא התחיל לצעוק, המלך בשינה התחיל לצעוק, כי הוא רצה לדעת מה מציל אותו. הוא רצה לדעת מאיפה זה נמשך השמירה הזאת, ואז בא אליו ההר ואמר לו, מה אתה צועק? אתה יודע כמה זמן לא העירו אותי, ואתה עכשיו בצעקות שלך הערת אותי? אז הוא סיפר לו את כל הסיפור, אז אמר לו, הר גילה לו, תדע לך, כל עוד אתה קשור עם הדף, אין לך מה לדאוג. אז רבי נתן אומר, כל עוד אתה קשור עם הצדיק, אל תפחד. אפילו אם יעבור עליך תהפוכות, אפילו אם תרד אין סוף ירידות, ואין סוף שבירות יעברו עליך, רק תחזיק את עצמך עם הצדיק, והוא כבר יעזור לך לעשות את כל הבירורים. זה מה שההר מגלה לו. רק תחזיק את עצמך עם הדף, אז הכל, אתה לא תלך לאיבוד. אבל השאלה, מי זה ההר הזה? ינני מהר קודשו סלע. דוד המלך אומר בתהילים. אומר הביאור הליקוטים, שההר הזה זה מרמז על השכינה. השכינה זה אור השם. זה המלכות של הקדוש ברוך הוא. זה דבר מאוד גבוה. ובאמת ההר אומר למלך, אומר לו דבר נפלא. אתה יודע כמה שנים אני ישן? השכינה אומרת, אני ישנה. ליבי ער, ליבי ער למה? השכינה אומרת את זה, אני ישנה וליבי ער. למה ליבי ער? אומרת השכינה, אני מחכה שיהודי יתחיל לצעוק על המצב שלו, בעולם הזה. אני מחכה לצעקות שלכם. עד שאתם לא תצעקו, אני לא יכולה להתעורר. הקדוש ברוך הוא עשה את ההנהגה של העולם, שעד שאנחנו לא נצעק אליו, ונבין שצריכים לשתף אותו, שכמו שאנחנו בגלות, אז השכינה גם בגלות, וכל עם ישראל בגלות. נשתף אותו, מהמצב הפרטי שלנו, נבין על המצב הכללי, עד שנראה את השכינה. עכשיו אנחנו, יש כזה דבר לראות את השכינה, וזה דבר מאוד גבוה, זה דבר מאוד רוחני. לכן האדם צריך לצעוק, לבקש על המצב הפרטי שלו. ברגע שאדם יצעק באמת, מתוך נקודת אמת פנימית, על המצב שלו, אז השכינה מתעוררת. זה מה שההר אומר לו, כמה שנים, כמה זמן אני ישן, ושום דבר לא העיר אותי. השכינה אומרת את זה. היא אומרת את זה, עוד לא היה את הצעקות. מה זה הצעקות? הצעקות, אנחנו מאוד מקווים שהשכינה התעוררה עכשיו כבר. אנחנו מאוד מחכים שהיא תתעורר ותתחיל לפעול בשביל לגאולה שלנו. אבל הצעקות, זה הצעקות של הדור האחרון. הצעקות של הדור האחרון, ולמה הם מקיצים את השכינה? אתה מבחינת אני שינה וליבי ער, למה הם מקיצים את השכינה? מכיוון שהם באים מנקודת כאב מאוד עמוקה, מאוד פנימית בתוך האדם. זה לא משהו חיצוני. היום אנחנו ממש רואים את ההנהגה, איך ההנהגה מורידה ענן של צער, של כובד. אפילו לאדם לא קורה שום דבר בחיצוניות, אבל האדם כבר מטפס על הקירות רק מה שקורה לו בתוכו. ומרוב כל מה שעובר היום, זה צריך את הצעקה על הקדוש ברוך הוא. צריך את הצעקה כדי לעורר את השכינה, לעורר את ההר. ינני מהר קודשו סלע, זה שהשכינה תתעורר מהשינה, זה צריך להיות בקשה ותפילה שבאה מנקודה פנימית מאוד מאוד אמיתית. ונקודה פנימית אמיתית זה כשאדם בצער. אין דומה תפילה שבאה מצער לתפילה שלא באה בצער. אמרנו לפני כמה זמן שעל פי זה יש שאלה למדרש חז"ל. חז"ל אומרים למה האבות והאימהות היו עקרים ולא יכלו ללדת, חוץ מיעקב ולאה כל שאר הזוגות של האבות היו עקרים, אברהם ושרה, יצחק ורבקה, יעקב ורחל, אז היו עקרים. אז חז"ל אומרים למה
למה הם היו עקרים? כדי, כי הקדוש ברוך הוא מתאבה לתפילתם של צדיקים. הוא רצה שהם יתפללו עליו, שיזכו לילדים. לכאורה, המדרש הזה, לכאורה הוא מדרש קשה. אברהם ושרה, אם הם היו יולדים את יצחק, בהתחלה בלי צער, לא היו עקרים. אברהם ושרה לא היו מתפללים כל החיים שלהם. יש צדיקים יותר גדולים מאברהם ושרה שלא היו כל החיים מתפללים? יצחק ורבקה לא היו מתפללים? יצחק מה הוא עשה עד שרבקה הגיעה? ויצחק עשו הר בשדה, היה כבר ברסלבר, מתבודד יצחק. כל הזמן זה, כל המהות שלהם זה היה תפילה. אז לכאורה, מה חזל אומרים? למה הם היו עקרים? כי הקדוש ברוך הוא מתאבה לתפילתם של צדיקים. גם ככה הם היו מתפללים, הצדיקים האלה. אבל רואים מפה יסוד מאוד גדול. הקדוש ברוך הוא מתאבה לתפילתם של צדיקים שבאה מתוך צער. ולא דומה תפילה שבאה מתוך צער לתפילה שבאה מתוך הרחבה. ומה שמעורר את ההר משנתו, שזה לעורר את השכינה, זה ברגע שאדם יהודי בצער, ברגע שאדם יהודי בצער, מיד, והוא צועק לשם, מיד הוא מעורר את השכינה. כתוב, יש מדרש שאומר, מצאתי דוד עבדי, איכן מצאתיו, זה כתוב בתהילים, מצאתי דוד עבדי. מה כתוב בתהילים, במדרש? איכן מצאתיו? בסדום מצאתי אותו. הוא היה שם בשיגונות של סדום. זה סדום ועמורה, כל השיגונות של העולם, כל הביזיונות, כל הרדיפות של העולם, היו על דוד המלך. ובמה הוא זכה דוד המלך? למה הוא זכה להיות מלכה משיחה דוד המלך? כי כל מה שעבר עליו, הוא לעולם לא התייאש מלצעוק לקדוש ברוך הוא. וצריך לדעת שהמאורעות של החיים של דוד המלך, זה ספק אם יש בן אדם שיכול לעמוד בזה. זה דברים נוראים מאוד, מה שהוא עבר בתוך הבית, אויבים מבחוץ, אויבים בבית, אויבים בתוכו, מכל הכיוונים, מכל הצדדים, ואת כל זה דוד המלך לקח לצעקה לקדוש ברוך הוא. זה מה שהוא אומר, השם מהרבו צריי, רבים קמים עליי, מראים, יענני מהר קודשו סלע. זה מה שאומר, מצאתי דוד עבדי, איכן מצאתי? בסדום, בכל התהפוכות של העולם הזה, מצאתי אותו, למה? מה אומר הקדוש ברוך הוא? מצאתי מישהו שצועק עליי מכל התהפוכות, ואז הוא מעורר אותי מהשינה. לכן הוא תיקן את הרגל הרביעית של המרכבה, שהרגל הרביעית של המרכבה זה, שיהודי יצעק לקדוש ברוך הוא מתוך כל מה שעובר עליו. אז הקדוש ברוך הוא מתפאר בדוד. מה ההתפארות של הקדוש ברוך הוא בדוד? זה שכמה עשיתי לו, כמה סדום ועמורה העברתי את דוד המלך בימי חיה, וכמה ביזיונות וכמה צער העברתי אותו בכל הכיוונים. לא היה איזה כיוון אחד שהוא לא עבר מיני צער, הוא אף פעם לא עזב אותי. הוא תמיד היה מתחבר אליי עוד פעם, אפילו שהיה מתבלבל והיה נופל והיה נכשל, תמיד היה קם וצועק אל הקדוש ברוך הוא. אז זה נקרא הנקודה של הרגל הרביעית של המרכבה. וכתוב בספרי החסידות והקבלה, כתוב שהאבות התחילו לגלות את האור האלוקי בעולם. משה רבנו הוריד תורה לעולם. מה דוד המלך עשה? אז דוד המלך גילה את כל התורה במשברים הכי גדולים. בבחינת כל משבריה וגליך עליי עברו. הוא יכל להתחבר עם הקדוש ברוך הוא בזכות התורה של משה רבנו, ובזכות האבות, הם גילו את התורה, והוא קיים אותה במקומות הכי קשים, הכי נסתרים. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.